כאשר אדם משתדל איפה שהוא יכול לנהוג במידת החסד עם הזולת. להתנהג במידת החסד זה יכול להיות בהרבה בחינות, על ידי עזרה שהוא עוזר לשני בגופו, על ידי נתינת ממון, על ידי שהוא מחזק, מקשיב לחברו בשעה שהוא נמצא בצער, או גם בבית, בתוך המשפחה. אומר רבנו, על ידי שאדם גומל חסד ובפרט עם גופו, דהיינו, או בעזרה פיזית, או בדיבור, או בממונו, על ידי זה אדם זוכה לדבר נפלא, למתנה יקרה מאוד, והיא השמחה. איך אנחנו יכולים לזכות לשמחה? ככל שאדם יותר עוסק בחסד עם זולתו, על ידי זה הוא זוכה לשמחה. אחד המוצרים הכי יקרים בדור שלנו זה מוצר השמחה. וכולם שואלים, איך אפשר להיות בשמחה, בשלוות הנפש, בהרגשה של נועם פנימי? אומר רבנו, על ידי שאדם גומל חסדים, עוסק בחסדים, על ידי זה הוא זוכה לשמחה. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.